שיקסה, שיקסה, איך את מתלבשת? אני אדם בריא, איך את לא מתביישת? יא שיקסה, יא שיקסה, פרוצה חסרת כבוד, רואים לך את המרפק, זה מפריע לי ללמוד. בושה וחרפה. יצאתי החוצה מהכולל, רציתי רק קצת אוויר לנשום. בושה וחרפה. פתאום עברה אישה אחת בת 8 באמצע תפילת מלחם, אז ירקתי ואמרתי לה שלום. אין על ילדות. שיקסה, שיקסה, איך את מתלבשת? אני אדם בריא, איך את לא מתביישת? יא שיקסה, יא שיקסה, פרוצה חסרת כבוד, רואים לך את המרפק, זה מפריע לי ללמוד. לא את, סליחה, בקטע טוב, לא את, במחילה, במחילה. יצאתי החוצה מהכולל, רציתי רק קצת אוויר לנשום. פתאום עברה אישה אחת בת 8, אז ירקתי ואמרתי לה שלום. תתביישי לך. שיקסה, שיקסה, איך את מתלבשת? אני אדם בריא, איך את לא מתביישת? יא שיקסה, יא שיקסה, פרוצה חסרת כבוד, רואים לך את המרפק, זה מפריע לי ללמוד. השם.com. כבודו לא התכוון לגעת לה בתחת, היא עברה שם במקרה ליד היד שלו. זה לא הוא, זה היא שלחה את התחת שלה ליד שלו.